בעזרת השם, היום נלמד את החיבור. הצדיקים קוראים לזה החיבור של סוף התורה עם תחילת התורה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בספר שנקרא פרי צדיק, אומר רבי צדוק, יסוד מאוד גדול שהמקור לדבריו זה רבנו הארי. אומר רבי צדוק שכל חומש בתורה, הפסוק או הפסוקים הראשונים והפסוק או הפסוקים האחרונים מלמדים אותנו את כל ענייני החומש. בדרך של דרש, רמז וסוד, כל עניין החומש נרמז בפסוק הראשון ובפסוק האחרון של כל חומש. ובפסוק הראשון של התורה והפסוק האחרון של כל התורה, שזה קראנו זה בשמחת תורה, סוף פרשת זאת הברכה, אז זה מלמד אותנו את כל ענייני התורה. היום נתבונן קצת בחיבור של סוף התורה עם תחילתה. כמו שאמרו חכמים, נעוד סופם בתחילתם. וההתחלה, הסוף נמצא בהתחלה בהעלמה. ובדרך, זה מה שאומר רבי צדוק, בדרך של התבוננות בפנימיות הדברים, אנחנו יכולים ללמוד יסודות מאוד גדולים מההסתכלות, הלימוד, מההתחלה והסוף. במה מסיימת התורה? התורה, שבשמחת תורה סיימנו לקרוא אותה, מה הפסוק האחרון בתורה? הסיום של התורה, התורה משבחת את משה רבנו, ולכל היד החזקה והמורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. זה הפסוק האחרון בתורה, והשלוש מילים האחרונות של התורה זה לעיני כל ישראל. רש"י מביא מדרש חז"ל, פירוש של חז"ל, שמסביר לנו מה אומר הפסוק הזה. מה הכוונה לכל היד החזקה והמורה הגדול ואשר עשה משה לעיני כל ישראל. אומר רש"י, היד החזקה, הכוונה על התורה, הקדוש ברוך הוא והתורה משבחים את משה רבנו על זה שהוא קיבל בידיים את התורה. זה נקרא לכל היד החזקה. לכל המורה הגדול, כל הניסים והנפלאות שעשו לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל בזכות משה רבנו, כל ה-40 שנה במדבר ובמצרים, זה נקרא כל המורה הגדול. אז התורה משבחת את משה רבנו על כל הניסים והנפלאות. ואחר כך, ולעיני כל ישראל, מה הפירוש לעיני כל ישראל? רש"י אומר שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ישר כוח. הקדוש ברוך הוא אומר ישר כוח למשה רבנו. ישר כוח על מה? על זה ששברת את הלוחות. משה רבנו קיבל את הלוחות, צריך לזכור שמשה רבנו קיבל פעמיים את התורה. מיד אחרי מתן תורה, משה רבנו עלה להר סיני, 40 יום, 40 לילה, קיבל את התורה, נגמרו 40 יום האלה בי' ז' בתמוז. בי' ז' בתמוז, משה רבנו בבוקר, בשמחה גדולה, קיבל את לוחות הברית, את הלוחות הראשונים, זה נקרא הלוחות הראשונים, יורד, הוא מתכונן לרדת לעם ישראל. היה לו שמחה גדולה מאוד למשה רבנו. מדוע? וכיוון שמשה ידע שאם הוא יורד עכשיו ונותן את הלוחות הברית לעם ישראל, הוא מביא את כל העולם כולו לגאולה ולתיקון. נשמת משיח בן דוד, שזה הנשמה שתהיה הגואל של כל העולם, הייתה מתלבשת במשה רבנו. משה רבנו היה הופך להיות משיח בן דוד, אבל היה, כל העולם מגיע לתיקון שלו. אבל משה רבנו בבוקר, אנחנו לא יודעים מה הוא עשה שם, כל 40 יום, כל 40 לילה. למד תורה עם הקדוש ברוך הוא. הוא מתכוון לרדת בשמחה. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו? לך רד כי שיחת עמך. משה רבנו, אתה מנודה, בית דין של מעלה, נדע את משה רבנו. למה? אומר רש"י בפסוק, בספר שמות פרשת כי תישא, מאחת העגל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כל הגדולה שנתתי לך זה בשביל עם ישראל. כל התורה שלימדתי אותך זה בשביל עם ישראל. עכשיו שעם ישראל עשו כזה חטא, עשו עבודה זרה בהר סיני, 40 יום אחרי שאמרתי, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. עשו עגל עבודה זרה, על כן לך רד כשיחת עמך, תרד מכל הגדולה שלך, אתה מנודה בבית דין של מעלה, תרד למטה. משה רבנו ירד בצער ובעוגמת נפש מאוד גדולה. אי אפשר בכלל לתאר איזה צער היה למשה רבנו באותו רגע שהוא שמע את זה. הוא רואה עוד רגע, עוד שעה, שעתיים, עד חצות היום, אני מגיע למטה, כל העולם מגיע לתיקון השלם שלו. עכשיו מי יודע מה קרה מזה? עשו עבודה זרה, דווקא היום ביום,
ביום שהיה צריך להיות יום הגאולה, עשו את האבון הכי חמור. משה רבנו ירד למטה, ואז הוא שמע את הקולות של האלה שעושים חגיגות עם העבודה זרה, זה היה שם טרנסים וכל מיני, עוד כל מיני דברים שככה להיות בשמחה. מה עשה משה רבנו שראה את זה? משה רבנו לקח את הלוחות כידוע ושבר אותם. שבר את הלוחות. והתורה מסיימת, הסיום של התורה זה שאשר עשה לעיני כל ישראל שישר כוח ששברת את התורה, את הלוחות. דבר ראשון אנחנו צריכים להבין, מדוע משה רבנו שבר את הלוחות? מה הסיבה שהוא שבר את הלוחות? אומרים חז"ל, משה ידע, אם אני נותן להם את הלוחות, הם יתחייבו בדין כל כך קשה, אי אפשר יהיה להמתיק את הדין מעל עם ישראל. משה רבנו שבר את הלוחות בשביל עם ישראל. מדוע? כל עוד הוא לא נתן להם את הלוחות, עדיין הם יתחייבו מכוח מה שעם ישראל התחייב מכוח מה ששמעו בהר סיני, את עשרת הדיברות. אבל עדיין לא קיבלו את כל התורה כולה. לכן החיוב בדין עדיין לא שלם על עם ישראל. משה רבנו אמר, אני לא הולך לחייב אותם בדין השלם. אני אתן להם את הלוחות, הם יהיו הרבה יותר חייבים. לכן שבר את הלוחות כדי למנוע מעם ישראל להגיע לחיוב הרבה יותר גדול ממה שיהיה אם הוא ייתן להם את הלוחות. אז לכן משה רבנו עשה את כל זה, מסירות נפש של משה רבנו בשביל עם ישראל. אם נתבונן בזה, זה לא דבר פשוט. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו לשבור את הלוחות. עכשיו אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא אמר לו ישר כוח ששברת את הלוחות. אבל אם נתבונן בזה, זה לא דבר פשוט. משה רבנו קיבל לוחות, וזה הלוחות הראשונים, זה נקרא שברי לוחות, הלוחות השבורים. הלוחות הראשונים, הקדוש ברוך הוא עשה גם את הלוחות וגם כתב את הכתב על הלוחות. בלוחות השניים, משה רבנו עשה את הלוחות, אבל את הכתב כתב הקדוש ברוך הוא. אבל בלוחות הראשונים, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא גם עשה את הלוחות וגם כתב את הכתב. היום אנחנו רואים, ברוך השם, מוציאים ספר תורה מן ההיכל, כולם קמים לכבוד הספר תורה, רצים לנשק את הספר תורה. מרגישים יראה כלפי הספר תורה. מי כתב את הספר תורה שנמצא בהיכל? סופר, בן אדם. ברוך השם, כתב את זה לפי הלכות, ביראת שמיים, בן אדם כתב את זה. מי עשה את הקלף? גם בן אדם. יש כאלה מייצרים קלפים, יצרנים של קלפים. אנחנו רואים ספר תורה, אנחנו היום קמים ביראה לכבודו. משה רבנו קיבל תורה, קיבל עשרת דיברות, אתם יודעים מי היה הסופר של עשרת הדיברות? הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מי היה יוצר הקלף? במקרה של הלוחות זה אבן. מי היה יוצר האבן? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו את הדבר הכי קדוש בבריאה. אין דבר יותר קדוש מזה. לקחת על אחריותו. משה רבנו לוקח על האחריות שלו. אומר, אם אני נותן את זה לעם ישראל, מיד הם מתחייבים בדין מאוד קשה. משה רבנו רוצה להציל את עם ישראל מההתחייבות בדין הזה, הוא עושה דבר נורא והיום, הוא לוקח את הלוחות והוא שובר אותם, שיחזרו לשמיים. הכתוב במדרש, שהוא שבר את הלוחות, כל האותיות, זה היו האותיות הכי קדושות בעולם, אין לנו שום דבר שהקדוש ברוך הוא כתב, רק הלוחות, הקדוש ברוך הוא כתב. משה רבנו החזיר את האותיות לשמיים, האותיות, כתוב במדרש, משה רבנו החזיר את התורה לשמיים. אומרים חז"ל, לא רק את הלוחות הברית הוא החזיר לשמיים. כל התורה שהוא למד 40 יום ו-40 לילה, זה נקרא תורה עתיקה סתימה, זה תורה שתתגלה בימות המשיח, גם אותה הוא עלה לשמיים. משה רבנו אמר, משה רבנו ידע שאם הוא ייתן את הלוחות לעם ישראל, עם ישראל יתחייבו בכזה דין קשה, הוא לקח על עצמו דבר נורא מאוד. הוא היה יכול להתחייב במיטה. אם הוא היה עושה טעות כחוט השערה, משה רבנו עשה פה דבר נורא מאוד. לקחת את הלוחות הכי קדושות בעולם, את הדבר הכי קדוש בעולם, לזרוק אותו על הרצפה, לשבור אותו, להגיד לקדוש ברוך הוא, קח את זה בחזרה. תקח את זה בחזרה. אז על זה אומרת התורה, זה מסיים את התורה. התורה מסיימת בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ישר כוח ששברת את הלוחות. הקדוש ברוך הוא הסכים עם משה רבנו. מדוע משה רבנו עשה את זה? אמרנו, בשביל עם ישראל, זה היה מסירות נפש מאוד גדולה מצד משה רבנו על עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש בפרשת כי תצא, זה בספר דברים, זוהר בספר דברים, פרשת כי תצא. אומר שם הזוהר דבר נורא מאוד. משה רבנו, הזוהר דורש את זה על פסוק, פסוק שנמצא במקום אחר בפרשת משפטים. יש פסוק בפרשת משפטים שאומר, וכי יכרע איש בור
ולא חיסאו, ונפל שם שור וחמור, כסף ישיב לבעלה והמת יהיה לו. הזוהר דורש את סוד הפסוק הזה. אומר הזוהר, מי זה האיש שקרא בור? על פי הסוד, מי זה האיש שקרא את הבור? אין איש אלא משה שנאמר, והאיש משה. אז מי זה האיש שקרא את הבור? משה. מה זה הבור שהוא חפר? אומר הזוהר הקדוש, כשבשעה ששבר משה רבנו את הלוחות, הוא גרם לכל הנפילות, כל השבירות, כל הגלויות, שכל עם ישראל יעבור עד ביאת משיח צדקנו, בכלליות ובפרטיות. כל יהודי שבכל הדורות נפל איזה נפילה, עבר עליו איזה קושי, צמצומים, איסורים, עבירות, הכל הכל זה מהבור, מהבורות שגרם משה רבנו בשעה שחפר את הבור, את בשעה שהוא שבר את הלוחות. ועל זה נאמר, וכי יכרה איש בור ולא חיסאו. אז המשה קרא את הבור הזה, והבור זה כל הנפילות של כל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. ונפל שם שור וחמור. אז מי זה השור והחמור שנפלו שם? אומר הזוהר הקדוש, אין שור אלא משיח בן יוסף, שנאמר בחור שורו הדר לו, זה נאמר על יוסף. לכן שור רומז על משיח בן יוסף. ונפל שם החמור, מי זה החמור? ואין משיח בן דוד שנאמר, והוא אני רוכב על חמור. אז אומר הזוהר הקדוש, חידוש נורא מאוד. הזוהר אומר, גם משיח בן יוסף, גם משיח בן דוד, יפלו בבורות שקרא משה רבנו בשעה ששבר את הלוחות. מה צריך משה רבנו לעשות? אז מכיוון שאתה, אומר הזוהר, הקדוש ברוך אמר לו, אתה עשית את הבורות האלה, שאדם עושה בור ברשות הרבים, והיה נזק, מי חייב בנזק? מי שעשה את הבור. אתה עשית בור ברשות הרבים, את כל עם ישראל יפלת, ברשות הרבים, ברשות היחיד, אין ספור בורות עשית, אתה אחראי לכל הנזקים שיצאו מזה. מה תעשה? כסף ישיב לבעלה והמת יהיה לו. אומר הזוהר הקדוש, מה זה כסף ישיב לבעליו? כשאדם נמצא בירידה רוחנית, כשאדם נופל, בשעה שאדם נופל, אז הסכנה הגדולה, יהודי נפל לאן שנפל. עכשיו יש לו ירידה רוחנית, אולי נפל לעבירות, אולי רק לבלבולים, כל אחד, אנחנו בדור שלנו, לא צריך להגיד שום דבר תורה על נפילות. כולם יודעים את כל התורה על נפילות. יודעים את זה בעל פה היום, זה תורה שבעל פה היום. כל אחד יודע בפנימיות הלב שלו מה זה תורה של נפילות בדור שלנו. אז כשאדם בנפילה, מה הסכנה הכי גדולה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שהסכנה הכי גדולה של האדם, שהוא בתוך נפילה, זה לא הנפילה עצמה. יהודי יכול לקום מכל הנפילות שבעולם. הסכנה הכי גדולה, שבתוך הנפילה, האדם ישכח את הקדוש ברוך הוא. שאם הוא ישכח את הקדוש ברוך הוא, אז הוא יכול לחשוב שבכלל לא צריך לקום מהנפילה הזאת. כל עוד בן אדם יודע שצריך לקום מהנפילה ויש לו רצונות לקום, אז הוא יכול לקום. הבעיה שהיצר הרע רוצה להביא את האדם למצב כזה שכבר לא ירצה לקום. מה, יש פה, תראה מה יש פה. יש פה מטוסים, יש פה מחשבים, יש פה אייפונים, יש פה וכולי, כספים, כבוד, תאוות. מה אתה צריך, מה, מי אמר לך שזה נפילה? זה עלייה, זה לא נפילה. היצר הרע הופך את כל העולמות. את הירידות הופך לעליות. בן אדם קיבל איזה משרה, מיליון דולר, עוד איזה כמה תאוות, הוא השיג בדרך, אז הוא בטוח שהוא הגיע לתכלית הבריאה. הוא לא יודע באיזה בור הוא נמצא. אז מה היצר רוצה לעשות? היצר רוצה להשכיח מאיתנו את הרצונות בכלל לעלות מהבורות. אז אומר הזוהר הקדוש, זה הכוונה, כסף ישיב לבעליו. הזוהר אומר, משה, אתה התחייבת להמשיך רצונות וכיסופים, זה כסף, כיסופים ורצונות, לכל נשמות ישראל, עד ביד משיח צדקנו, בכל הנפילות שלהם. ולמה? בגלל שאתה עשית את הנפילות האלה. אתה גרמת את הנפילות האלה. אז גם זה כלול בשבירת הלוחות. גם כל העניין הזה שמשה קיבל על עצמו לעזור לכל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו, גם זה כלול בשבירת הלוחות. אז זה כל המעשה של משה רבנו. משה רבנו פעל את כל הפעולה הזאת. התורה, הפסוקים האחרונים של התורה שמשבחים את משה רבנו, במה נחתם את התורה, חתימה של התורה לעיני כל ישראל, ישר כוח ששברת את הלוחות. משה רבנו השיג פה השגה מאוד מאוד גבוהה. מאוד גבוהה, משה רבנו השיג פה השגה נוראית, שהוא צריך לשבור את הלוחות. בהמשך אנחנו נראה כמה, עד כמה הוא פעל בזה. אמרנו היום, עד מה שדיברנו עד עכשיו זה על פני השטח. יש פה דברים בעומק הדברים. אבל משה רבנו בעצמו, מאיכן הוא השיג את ההשגה הזאת שצריך לשבור את הלוחות? איך העשת? אתה קיבלת את ה... דבר הכי קדוש בבריאה, מבריאת העולם, עד משיח צדקנו, לא יהיה כזה דבר קדוש כמו לוחות הברית. שהקדוש ברוך הוא גם עשה אותם, גם כתב אותם.
אין כזה דבר קדוש. אז אתה קיבלת את הדבר הכי קדוש בעולם. איך משה רבנו השיג את ההשגה האמיתית, שזה באמת מה שהוא היה צריך לעשות, אבל מאיפה הוא בעצמו ידע שבאמת מותר לו לשבור את הלוחות? מאין השיג את זה משה רבנו? אומר, כתוב בספרי תלמידי הבעל שם טוב, הצדיקים כותבים, שמשה רבנו בהר סיני השיג השגה מאוד מאוד עמוקה. הוא ראה, משה רבנו למד את התורה, אבל אמרנו קודם, הוא למד תורה שנקראת תורה עתיקה סתימה. מה זה תורה עתיקה סתימה? זה תורה של עולם האצילות. ובאלף השביעית שיבוא משיח צדקנו, נזכה ללמוד את התורה הזאת. התורה הזאת מגלה את כל הסודות ואת כל הדרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הבריאה. אז אנחנו נבין את הכל, נבין למפרע כל מה שעבר עלינו בכלליות, בפרטיות, הכל הכל יתגלה לכל אחד מאיתנו בתורה הזאת שתתגלה בזמן הגאולה. ומשה רבנו קיבל את כל זה. אחד היסודות שמשה רבנו קיבל שמה, זה נרמז, כל העניין הזה נרמז במדרש, מדרש רבה פרשת בראשית. אומר המדרש שם, המדרש אומר, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מה עשייתו של הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבם. הקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבם. מישהו שמע, אתה רוצה להחריב, אז בשביל אתה בורא, בשביל אתה בורא עולמות, בשביל להחריב, אתה בורא עולמות בשביל להחריב, בשביל מה אתה בורא את העולמות? דבר נוסף, אחרי שהוא מחריב את העולמות, מה הוא עושה? אז הוא ברא עולמות, והוא מחריב את העולמות. מה עושה הקדוש ברוך הוא אחרי שהוא מחריב את העולמות? זה לא כתוב במדרש. אומרים, המפרשים של המדרש, אומרים, מה הקדוש ברוך הוא עושה אחרי החורבן, אחרי שהוא מחריב את העולמות, מה הוא עושה? הוא בורא את העולמות עוד פעם. ועוד פעם מחריב אותם, ועוד פעם בורא אותם מחדש. לכאורה זה צריך להבין. וכי חס ושלום, מה, לקדוש ברוך הוא משעמם? מה זה בורא עולמות ומחריבם? ואחר כך, אחרי שהוא מחריב אותם, עוד פעם בורא אותם ועוד פעם מחריב אותם. מה זה כל המדרש הזה? מה המשמעות? אנחנו צריכים לדעת שדברי חז"ל, דברי חז"ל במשנה, בגמרא, במדרשים, בזוהר הקדוש, אומר התולדות אהרון, רב אהרון מהשומרי אמונים, אז הוא כתב ספר שנקרא שומר אמונים. הוא כותב שמה, רב אהרון כותב, שאנחנו צריכים לדעת שכל מילה, כל מילה, כל אות, בגמרא, במדרש, בזוהר, במשנה, בברייתות, כל מילה ומילה וכל אות ואות, אין סוף סודות יש בכל מילה של חז"ל. חז"ל, היה להם כאלה השגות, הם היו בעלי רוח הקודש, שאין כזה דבר לכתוב דבר אחד שהוא מיותר. זה לא חוכמה של בן אדם, הם לא היו חכמים. הם היו בעלי השגות אלוקות, בעלי רוח הקודש. אז גם המדרש הזה, שהקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבם, צריך להבין. זה לא, צריך להבין את עומק הדברים. מה לקדוש ברוך הוא לברוא עולמות ואחר כך להחריב אותם? חס ושלום הוא משחק. אומרים, מסבירים המפרשים, שפה מסתתר פה יסוד מאוד גדול בבריאה. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם יצר טוב ויצר רע. הבחירה, שיהיה בחירה, שיהיה עבודה לכל יהודי. במדרש הזה מתגלה דרך התיקון, שאי אפשר להגיע לדרך התיקון, שכל אדם, כל אחד, בכל אחד מאיתנו, יש לנו ברוך השם יצר טוב. אנחנו אומרים את זה בבוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי, זה הנשמה האלוקית, זה היצר הטוב שבתוכנו. אבל, כידוע, היצר הטוב הזה התלבש בתוך נפש בהמית, והנפש הבהמית בדיוק רוצה הפוך מהנשמה האלוקית. והיצר הטוב רוצה הכי טוב, והיצר הרע רוצה הכי רע. וכל המלחמה שלנו בעולם הזה, זה בעצם העבודה, המלחמה בין הטוב ובין הרע. אומרים חז"ל, חז"ל גילו לנו סוד מאוד גדול. יש, על ידי שאנחנו לומדים תורה, זה שאנחנו מתפללים, עושים חסד, נותנים צדקה, אנחנו מתחזקים בטוב. אנחנו מחזקים את הטוב, אנחנו דוחים את הרע. אבל יש מצבים שאי אפשר בשום פנים ואופן, בשום פנים ואופן, לעקור מתוכנו ולברר את הרע ולהוציא אותו החוצה. יש מבחינות של היצר רע בתוך האדם, שכמה שאני אלמד תורה, וכמה שאני צעה, וכמה שאני אתפלל, לא יעזור בשום פנים ואופן להוציא את זה החוצה. אלא מה? אז איך בכל אופן מגיעים, איך מתקנים את הבחינות האלה של היצר הרע? אומרים הצדיקים שזה סוד המדרש, בורא עולמות ומחריבם. שכל אדם, עם ישראל בכלליות, וכל אדם באופן פרטי, חייב לעבור מדי פעם בפעם, הוא בורא עולם, ברוך השם, יש לו מהלכים, זוכה, דברים טובים. עושה דברים טובים, ברוחניות, בגשמיות, אולי הוא עשה מפעל חסד, אולי הוא תלמיד חכם, אולי הוא חוזר בתשובה, מזכה את הרבים, כל אחד לפי הבחינה שלו,
בנה עולם. אבל חייב להיות זמן שהקדוש ברוך הוא ייקח את העולם הזה שהאדם בנה, מרים אותו באוויר, אומר, ראו, מתפאר בזה, עוזב את הידיים ובום, זה מתרסק על הרצפה. הכל מתרסק אצל האדם על הרצפה. וחייב להיות המצב הזה. זה הסוד של בורא עולמות ומחריבם. העולמות שאנחנו בורים בתוכנו, נבנים בתוכנו, חייבים מדי פעם בפעם, כל אחד לפי בחינתו, לעבור את הריסוק הזה. מה הריסוק הזה עושה? הקדוש ברוך הוא לקח כלי מפואר. אדם ברוך השם, שנתיים לו מתורה, שנתיים עושה חסד. ברוך השם, פועל, עשה פעולות נפלאות. הוא שמח. לקח הקדוש ברוך הוא, לקח את הכלי הזה, את כל הפעולה הרוחנית שהוא עשה, עזב את הידיים, התרסק לרסיסים על הרצפה. מדוע הקדוש ברוך הוא עושה את זה? אומרים חז"ל, זה נלמד בלכות כלים טמאים. יש טומאה וטהרה, כלים. שיש כלי טמא, כלי חרס טמא, אתם יודעים איך אפשר לתאר אותו? שבירתם היא תארתם. רמז על האדם. אומרים כל הצדיקים, זה רמז על האדם. מדי פעם בפעם, אדם חייב לעבור את השבירה הזאתי, בשביל מה? כי רק בדרך הזאת הוא יגיע לתארה חדשה. זה סוד. שהאדם יעבור שבירה, תראו, נראה, אם יחזיק מעמד בזמן השבירה, בסופו של דבר יגיע למדרגה של תארה חדשה לגמרי. ואז הקדוש ברוך הוא יוכל לעלות אותו למקום חדש לגמרי, בורא לו עולם חדש, שעכשיו זה מתחיל דרך חדשה אצל האדם. כמה זמן? אולי שנה, אולי שנתיים, אולי חצי שנה. יבנה וברוך השם יעלה, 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 מה אחר כך יהיה? עוד פעם. הקדוש ברוך הוא ייקח את כל הפעולה שלו, יעזוב את הידיים וזה עוד פעם מתרסק. מה קורה בגיל מבוגר אצל צדיקים? אז אני אגיד לכם מה קורה. לא שזה יש דרך אחרת, פשוט תתרגלו לזה. הם כבר רגילים לחיות עם זה, אז הם כבר לא מתפעלים מזה. כל ההבדל שכבר לומדים לא להתפעל מזה. כן, בסדר, חלק מהחיים זה להישבר. אז נשברנו. אם זה חלק מהמהלך של הקדוש ברוך הוא, אז זה הקדוש ברוך הוא יודע. אבל באמת לעמיתה, אצל צדיקים גדולים, הם כבר עברו כל כך הרבה שבירות שכבר לא צריכים להישבר. אם נספיק, נסביר בהמשך למה הם לא צריכים להישבר. אז זה משה רבנו השיג. משה רבנו השיג את הסוד הזה, שבירתם מתארתם. כשמשה רבנו ראה שעם ישראל יצא ממצרים, 49 יום הלכו עד שקיבלו את התורה, זכו, קיבלו את התורה, עלו למקום רוחני מאוד גבוה. עם ישראל ביציאת מצרים ובמתן תורה עלו למקום רוחני מאוד גבוה. כשמשה רבנו ראה שהם עשו את העגל, מה הוא הבין? מיד צריך לעשות שבירה. צריך להוריד את כל המדרגות, הכל, כל הקדושה שירדה עכשיו לעולם בלוחות הברית, צריך לשבור אותה, להחזיר אותה לשמיים, בשביל מה? בשביל מה? כדי לברוא עולם חדש. עכשיו הקדוש ברוך הוא יברא עולם חדש. מיד מה עשה משה רבנו? אז כתוב בפרשת כי תישא, והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי. משה רבנו לא עזב את הקדוש ברוך הוא. זה היה עד ראש חודש אלול, באותו זמן, ואז בראש חודש אלול משה רבנו, הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, עלה להר סיני לקבל תורה חדשה, לוחות חדשים. הכל מתחיל מחדש. זה הדרך, ואת זה השיג משה רבנו. כשהסופר מסיים לכתוב את התורה, אז יודעים איך הוא צריך לעשות? הוא אומר, הוא כותב, לעיני כל ישראל, זה היה שלוש מילים אחרונות, ואחר מכן הוא צריך לשיר את הקלף, את הקלף ריק. עד סוף העמוד צריך להישאר שם קלף ריק. ואחר כך, אז אחרי לעיני כל ישראל יש קלף ריק. אחרי הקלף ריק, מה מגיע? מה יש אחרי הקלף ריק? הקלף האחרון של התורה. מה יש אחרי הקלף האחרון של התורה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז מה זה הבראשית? בראשית, שאם אדם יזכה להחזיק מעמד בזמן הקלף הריק. מה זה הקלף הריק? הקלף הריק זה, הרי משה רבנו לקח את כל האותיות של התורה, החזיר אותם לשמיים. האותיות זה ההשגה של האדם. זה החוכמה שאדם מקבל. אדם מקבל חוכמה, זה נקרא שמצטיירים בתוכו האותיות של התורה. ברוך השם, הוא לומד, הוא מבין, הוא מחזק, הוא יודע הדברים. הוא כבר הולך בדרך טובה, בדרך נכונה. אבל כשאדם עובר את השבירה, האותיות פרחו לשמיים. ואז מה קורה אצלנו? ואז אנחנו נמצאים בקלף הריק. מה זה הקלף הריק? אין אותיות. אין אותיות, אין, אדם לא מבין כלום. אין לו השגות, הוא לא מבין שום דבר. אז הוא עובר את הדבר הזה. זה הזמן הכי קשה. השבירה והקלף הריק זה הזמן הכי קשה. מכיוון שכל המוחין מסתלקים מהאדם. וכל צדיק וצדיק, אומר רבי נתן, חייב לעבור את זה עשרות, אומר ככה, אלפים ורבבות של פעמים לעבור את השבירה ואת הקלף הריק.
וכל פעם, אחרי כל זה, מגיע בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בוראים לאדם מדרגה ודרך חדשה, ואז הוא שוב פעם מתחיל ללמוד את התורה. ועוד פעם הוא מתחבר, ותהיה שבירה, עד שהוא יגיע לתיקון שלו. היה אחד מגדולי הצדיקים, רבי מנחם מנדל מיוטבסק, כתב ספר מאוד חשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ. הוא היה נחשב, הרבה פעמים הזכרנו אותו בעבר, הפרי הארץ היה נחשב גדול תלמידי המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה ממשיך דרכו של הבעל שם טוב. והיה לה חבורת תלמידים מאוד לא פשוטה. למגיד היה חבורת תלמידים מאוד לא פשוטה. מי היו התלמידים של המגיד? הנועם אלימלך, רבי זוצ'ה, רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, בעל התניה. כל אלה היו התלמידים של המגיד. בחבורה הזאת, הפרי הארץ היה נחשב גדול התלמידים. פרי הארץ עלה לארץ ישראל. בעלייה, זו העלייה החסידית הראשונה, הוא עלה לארץ ישראל, פרי הארץ. כשהוא הגיע לארץ ישראל, הוא היה כותב, היה נוהג לכתוב מכתבים לתלמידים שלו שנשארו בחוץ לארץ. כתוב באחד המכתבים, זה מודפס בסוף ספר פרי הארץ, הוא כותב באחד המכתבים, הוא אומר, וכשהגעתי לארץ ישראל, הסתלקו ממני כל המוחים. הייתי מתפלל כמו ילד בתלמוד תורה. הייתי קורא את המילים מילה אחרי מילה. זה פרי הארץ, שהוא היה אצל המגיד, הוא היה מתפלל עם הכוונות הכי גבוהות של רבנו הארי. המגיד העיד על פרי הארץ, זה עדות של המגיד, שפרי הארץ היה רואה מלאכים בשעת התפילה שלו. המגיד היה מעיד עליו. צדיק כזה בא להשגה, כזה נוראה של פרי הארץ, שהוא הגיע לארץ ישראל, הכל הסתלק ממנו. הוא אומר, 10 חודשים התפללתי כמו ילד בחדר, כמו ילד בתלמוד תורה. הכל פרח ממני הכל. אומר, אבל אחר כך, התחלתי להשיג את כל הנועם ואת התורה של ארץ ישראל, כל ההשגות של ארץ ישראל. אומר פרי הארץ, וזה גדול לאין שיעור מכל מה שהשגתי בחוץ לארץ. זה הבחינה אצל פרי הארץ, מה שהוא עבר. זה הייתה השבירה, הגיע לארץ ישראל, נשברו הכלים, ובדרך היו לו הרבה הרפתקאות, עבר 10 חודשים את הדף החלק. סוף התורה זה הדף החלק, אחר כך התקיים בו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ברא בריאה חדשה. אז זה אנחנו צריכים לדעת, כל אחד מאיתנו צריך לעבור את המהלך הזה. כל אחד מאיתנו צריך לעבור את הזמנים האלה של השבירה של הדף החלק. אבל כתוב, יש ספר שמיוחס לאברהם אבינו, אחד מהספרים העמוקים ביותר שיש בידינו, זה נקרא ספר היצירה. ושם כל סודות הבריאה כתובים בספר היצירה. ואומר, שם כתוב בספר היצירה, יסוד מאוד גדול. ספר היצירה אומר שלוקחים ספר תורה ורואים את האותיות כתובות על הספר, אז האותיות זה סוד הערת החוכמה. מדוע? כשאנחנו קוראים את הפסוקים, אנחנו קוראים את המילים, אז אנחנו מחכימים. לכן האותיות הן נקראים סוד החוכמה. אומר ספר היצירה, ומה הסוד של הקלף הריק? האותיות שכתובות על הקלף זה החוכמה. אבל הקלף עצמו מהו? אומר הספר היצירה, והקלף הוא מספירת הכתר, יותר גבוה מהאותיות. אז זה, כל פעם שמסתלקים כל המוחין מהאדם, אז עכשיו הוא בספירת הכתר. רק מה? בעולם הזה לא יודעים את זה. לא יודעים שבזמן הסתלקות המוחין אתה במקום יותר גבוה מזמנים שכן יש לך עכשיו אור גדול ומוחין. דווקא בזמן ההסתלקות אתה עולה למקום חדש, מאוד מאוד גבוה, שנקרא הכתר, ומכיוון שהוא כל כך גבוה, אז הוא לא יכול להעיר בתוכנו. לכן נראה לנו שאנחנו בחושך. אנחנו באמת למיטה אנחנו לא בחושך. אנחנו באור מאוד גבוה. רק מה עושים הלכה למעשה? הלכה למעשה מה נעשה? אומר רבי נתן, כל הנקודה היא לדעת את הסוד של ההמתנה. להמתין. תחכה. תמתין עד יעבור הזמנים האלה. ועוד מעט, תמיד צריך לזכור. כי כל שבירה שיש בעולם, שהיה בכלל עם ישראל בפרטיות, בפרטי פרטיות, לכל אחד מאיתנו, אין שום מקרה יוצא מהכלל הזה. שכל שבירה זה אך ורק בשביל לגלות לאדם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. לגלות לאדם עולם חדש, השגות חדשות, דרך חדשה, וזה חייב להיות לכל אדם, ואין שום כלל. רק מה? אז שאנחנו לא נתבלבל. שבזמנים, שהדף חלק לא נתבלבל מזה. עכשיו נראה עוד נקודה אחת. משה רבנו ב-40 יום הראשונים שהוא היה להר סיני, הזכרנו את זה קודם, משה רבנו למד את התורה של המשיח.
זה תורה עתיקה סתימה. ככה זה כתוב בהרבה מקומות, בזוהר, בכתבי ארי ובעוד ספרים קדושים. אז הוא למד תורה, תורת משיח, 40 יום ו-40 לילה. ביום ה-40, משה רבנו קיבל את הלוחות, כמו שאמרנו קודם, הלך לרדת בשמחה, לתת את זה לעם ישראל, להביא את הגאולה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, משה, לא כמו שאתה חושב, לך רד כשיחת עמך, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים. אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, משה, עם ישראל עשו את חטא העגל, הכל הלך לאיבוד. אומרים חז"ל, כשמשה ירד מהר סיני, משה לא התכוון להתפלל על עם ישראל. משה רבנו לא הייתה לו כוונה להתפלל על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יסלח להם. מדוע משה רבנו לא התכוון להתפלל על עם ישראל? משה רבנו לא בגלל שהוא חס ושלום לא רצה להתפלל על עם ישראל. משה רבנו הבין שלא יועיל פה תפילה, אין טעם להתפלל. אם עם ישראל עשה כזה אבון, זנתה הקלה בחופתה, בהר סיני, אתם שמעתם אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כולכם שמעתם את הציווי מהקדוש ברוך הוא. אתם עשיתם עבודה זרה בהר סיני, אין טעם להתפלל. כזה עונה, כזה חטא חמור, כזה אבון, אי אפשר להמתיק אותו. אי אפשר לבטל אותו. לכן משה רבנו ירד ולא התכוון להתפלל. כשהקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו לא מתכוון להתפלל, אז רבנו אומר, יש תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה זין חלק שני, שהקדוש ברוך הוא רומז לכל יהודי, בפרט לצדיקים, רמזים מים החוכמה. מה הכוונה? יש רמזים. הקדוש ברוך הוא רומז לנו רמזים. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, ראה שמשה רבנו טועה. מה הוא אמר לו? אמר לו, משה רבנו, ערף ממני ואשמידם. תעזוב אותי ואני משמיד את עם ישראל. מה הקדוש ברוך אמר למשה רבנו? מה? הוא גילה לו סוד. גילה לו סוד גדול מאוד. אמר לו, משה, אתה טעית. הכל תלוי בך. כדי שאני באמת יעניש את עם ישראל, חס ושלום, וישמיד אותם, אני צריך את הרשות שלך. ברגע ששמע את זה משה רבנו, רש"י מביא את זה, ברגע שמשה רבנו שמע את זה, מיד הבין, עכשיו הוא למד תורה חדשה. עד עכשיו הוא לא ידע שהכל תלוי בו. ואז הוא הבין, שני דברים הוא הבין. דבר ראשון הוא הבין שהכל תלוי בו. שהוא חייב, הקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מבקש ממני רשות. הוא אומר לי, משה, תניח לי, תרשה לי, אני הולך להשמיד את עם ישראל. אז דבר ראשון הוא למד שהכל תלוי בו. דבר שני הוא למד שאם הכל תלוי בו, אז הוא גם יכול לבטל את הגזרה מעל עם ישראל. מה שהוא לא ידע קודם. את שני הדברים האלה הוא לא ידע. שהכל תלוי במשה, ושהוא יכול לבטל את הגזרה, הוא לא ידע, לכן הוא לא התכוון להתפלל. הקדוש ברוך הוא לימד אותו תורה חדשה. הוא אמר לו, משה, ערף ממני ואשמידם. הקדוש ברוך הוא מלימד את משה רבנו, תדע לך משה, לא כמו שאתה חושב. תדע לך, גם אני לא יכול לעשות שום דבר בלי הרשות שלך. תרשה לי להשמיד אותם. אתה מבקש ממנו רשות להשמיד אותם? מיד אמר משה רבנו, והתנפה לפני השם 40 יום ו-40 לילה, ואמר לקדוש ברוך הוא, אני לא נותן לך להשמיד אותם. ואם אתה עכשיו, משה רבנו התפלל תפילה בבחינת דין. מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? אמר לו, אם תישא חטאתם, אם אתה סולח להם, אני ואתה הסתדרנו. אנחנו ממשיכים ביחד. אתה רוצה לכתוב משה וידבר השם אל משה? הכל בסדר, הסתדרנו. אם אתה סולח להם, ואם אין, אם אתה לא סולח להם, מכן אינה מספרך אשר כתבת. תמחק אותי מהספר שלך. מעד, משה רבנו, שהתפלל כאלה תפילות, תשימו לב, עכשיו עם ישראל עשה את האבון הכי חמור שיכול להיות חטא העגל, עבודה זרה בהר סיני. לא עברו 40 יום, והקדוש ברוך אמר למשה רבנו, עלה אליי אל ההר, פסל לך אבנים כראשונים, ועלה אליי אל ההר, ואכתוב את הדברים אשר כתבתי על הלוחות הראשונים. מיד הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח לעם ישראל, ולא רק זה, הוא נתן להם פעם שנייה את התורה, נתן להם, ציווה אותם על המשכן, ואמר למשה רבנו, סלחתי כדבריך. כי הכל לצדיק יש כזה כוח למחול עוונות מעם ישראל. משה רבנו למד עכשיו שני דברים, שהכל תלוי בו, והדבר השני, הוא למד, לא כמו שאני חשבתי, שהתייאשתי, הוא למד עכשיו תורה בליקוטי מוהר"ן. עכשיו הקדוש ברוך הוא לימד אותו ליקוטי מוהר"ן. מה הוא לימד אותו? תורה א' בליקוטי מוהר"ן, אצל משה רבנו אין שום יוש בעולם כלל. אין כזה דבר להתייאש, משה. אתה לא הבנת, אסור להתייאש. לכאורה, יש פה איזה דבר שהוא קשה קצת. אני אסביר, יש פה איזה קושייה. משה רבנו, הרי 40 יום ו-40 לילה, למד את התורה של המשיח. תורה עתיקה סתימה. אחרי כל התורה שהוא למד, שאנחנו נלמד אותה באלף השביעית,
משה רבנו לא ידע שאין שום יוש בעולם כלל? מסתבר שלא, הוא לא ידע את זה. אין שום יוש בעולם כלל, זה לא כתוב בתורה של המשיח, זה יותר גבוה אפילו מהתורה של המשיח. זה כתוב בליקוטי מוהר"ן. אבל באמת, באמת, למה הקדוש ברוך הוא לא לימד את זה את משה רבנו קודם, אין שום יוש בעולם כלל? אז יש בזה סוד מאוד גדול. כדי ללמד את ליקוטי מוהר"ן, כדי שמשה רבנו יוכל ללמוד את ליקוטי מוהר"ן, צריך שעם ישראל ייפול בחטא. כשעם ישראל נופל בחטאים ויש צדיק ועם ישראל מתעורר בתשובה, מיד מתגלה תורה שלא יכולה להתגלות אך ורק על ידי סוד החטאים. זה דבר מאוד עמוק ונורא, הדבר הזה. אבל כשאם יהודי חס ושלום חוטא, אבל הוא מתעורר בתשובה מתוך החטא, ברגע שהוא מתעורר בתשובה מתוך החטא, מיד נפתחים בשמיים שערים חדשים שהיו סגורים עד אותו הרגע, ונפתח שפע חדש לאדם ולכלל עם ישראל שיכול לקבל. מדוע? מכיוון שחטאו. החטא מביא את עם ישראל למקום הכי גבוה. כמובן, נדגיש ונגיד, חס ושלום, שאף אחד לא יגיד, אני הולך לחטוא כדי לגלות תורה יותר גבוהה. על זה חז"ל אמרו, אמר, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. וגם, בעזרת השם, מהיום כבר לא יהיו שום חטאים בעם ישראל. אנחנו רק מדברים על מה שהיה בעבר. לא צריך לדבר. די, אין כבר חטאים, אין אבונות, רק מה שהיה בעבר אנחנו מדברים. עכשיו אנחנו לומדים היסטוריה, לא לומדים דברים של עתיד. אבל כשיהודי נופל ומתעורר בתשובה, מיד הוא מתעורר בתשובה, מיד נפתחים דרכים חדשים. דברים חדשות, השגות חדשות, תורה חדשה, מתגלית לאדם עצמו ולכלל עם ישראל. וזה הסוד שרבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, בראשית מאמר סתום, תורה י' ב' חלק שני, כשאדם נפל, זה לשון של רבנו, כשאדם נפל למקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, שזה הכוונה עומק הכפירה ועומק התאוות, ומשם יעשה תשובה, רבנו אומר, ומיד יתגלה לו סוד הכתר, סוד הבראשית מאמר סתום. האדם התגלו לו השגות תורה נוראיות בגלל שהוא קם מתוך החטא. לפני יום הכיפורים הזכרנו אחת ההלכות של יום הכיפורים. הזכרנו שהכהן הגדול, בכל עבודת יום הכיפורים שהיה בית מקדש, היה עושה אותה רק הכהן הגדול. זה הצדיק של הדור. אז הכהן הגדול. וביום הכיפורים זה היום היחידי בשנה שמותר לכהן הגדול להיכנס לקודש הקודשים. כידוע. מה היה עושה הכהן הגדול בקודש הקודשים? שתי עבודות. אחד, הוא היה עושה הזעת דמים, היה נכנס עם כלי של, שתי קורבנות, והיה נכנס פעמיים. והיה עושה, מכניס את האצבע לתוך הכלי עם הדם, ועושה שם הזעת דמים. כמו שכתוב בתפילה של יום הכיפורים. אחת, אחת ושתיים, אחת ואחת, אחת ושתיים. זה נקרא הזעת דמים בקודש הקודשים. הכהן הגדול בהזעת דמים האלה, היה מכפר על כל עוונות ישראל, והיה ממשיך את כל השפע, כל התורה, כל הרוחניות של עם ישראל באותה שנה, היה ממשיך בקודש הקודשים. ביום הכיפורים, הכהן הגדול היה מקריב בסך הכל 15 קורבנות. רוב הקורבנות, איזה קורבנות הם היו? קורבן עולה. מה זה עולה? עולה זה קודש קודשים. זה הכל עולה לשם, לכן זה נקרא עולה. עולה זה סוד הצדיקים שהם עולים, הם בעלייה. אבל הוא היה גם מקריב קורבנות חטאת. חטאת בשביל עצמו, זה נקרא פר חטאת של הכהן הגדול, ושעיר עזים אחד חטאת לעם ישראל. עם איזה דמים הוא היה נכנס לקודש הקודשים? אומרת התורה, עם החטאת הוא נכנס לקודש הקודשים. עם עולה, העולה זה צדיקים גדולים מאוד, אבל הם לא יכולים להיכנס לקודש הקודשים. מי יכול להיכנס לקודש הקודשים? דם החטאת. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מה זה מלמד אותנו? שיש חטאים בעם ישראל. ועם ישראל עושה תשובה, אז יכולים להיכנס לקודש הקודשים. וזה הסוד שהקדוש ברוך הוא לא לימד את משה רבנו ליקוטי מוהר"ן עד שאין חטא. אמר, תראה, בתורת משיח יש כמה ספרים. אחד הספרים של התורה של המשיח זה ליקוטי מוהר"ן. אבל כל 40 יום, 40 לילה לא יכולתי לגלות לך ליקוטי מוהר"ן. למה לא? עוד לא היה את חטא העגל. עכשיו שיש את חטא העגל, אני יכול לגלות לך את ליקוטי מוהר"ן. ומה הוא גילה לו? הוא גילה לו, הכל תלוי בצדיק, והכל תלוי בידיעה שאין שום יוש בעולם כלל. אם אנחנו יודעים את שתי הנקודות האלה, אז על ידי זה הופכים את כל הירידות שלנו, הופכים לעליות עצומות ונוראיות. ועד רבה, צריך לדעת, יש בזה סודות מאוד מאוד גדולים. בדבר הזה יש סודות מאוד גדולים, שברגע שאדם
עושה מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? מסירות נפש זה לדבר עם השם, זה להתבודד, זה להתפלל, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את הרע, אני לא רוצה את החטאים, אני רוצה להתקרב אליך. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, גם אם החטאים זה אין סוף סודות, אני בן מלך, אני רוצה להיות בארמון המלך, לא רוצה להיות בביצות. כי אנחנו מצידנו כל הזמן צריכים להתנגד לזה. כשהולכים עם הנקודה הזאת, וההתקשרות וההתחברות עם הצדיק, אז הכהן הגדול, זה הצדיק, הוא לוקח את הדמים, זה האדם החטאת. מה זה אדם חטאת? הדמים של החטאת, זה כל התפילות והרצונות שלנו לחזור בתשובה. אז זה עובר עלינו הרבה זמן, שאנחנו ממתינים, אבל צריך לדעת, עם כל הרצונות, כל הדיבורים, זה הכל הופך להיות דמים של חטאת, שהצדיק מכניס את זה לקודש הקודשים, ומשם נמשך כל השפע וכל התיקון של עם ישראל. אז ברוך השם, בדור שלנו זכינו, יש המון חטאים בדור שלנו, סליחה, היו המון חטאים, כי הלילה זה נגמר, בעזרת השם, אמרנו, היו הרבה חטאים, אז עכשיו משיח יכול לבוא. עכשיו אפשר לקחת את כל החטאים, להעלות את כולם, להכניס את זה לקודש הקודשים. אז זה משה רבנו קיבל בהר סיני. אז אמרנו פעם, רמז, אתם יודעים, בברסלב אפשר לדרוש את כל התורה על ברסלב. יש כזה מוחין מיוחדים בברסלב. דורשים את כל התורה על ברסלב. תיקח משנה, מה שלא תיקח, החסיד ברסלב ימצא לך שם רמז על ברסלב. זה כלל גדול בברסלב הדבר הזה. אבל פה, בעניין הזה, באמת לעמיתה יש יותר מרמז. כתוב, משה רבנו ששמע את זה, ערף ממני באשמידם, הכל תלוי בי, והכל תלוי שאין שום יוש בעולם כלל. אבל מיד משה רבנו אמר, אבל אני צריך עכשיו שצדיקים יעזרו לי בתפילות בשביל עם ישראל. ואז הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, איזה צדיק, איזה צדיק אני אתחבר יעזור לי? אז הוא אמר, אותו צדיק שיגלה בעולם, אין שום יוש בעולם כלל, איתו אתה צריך להתחבר. אז מיד משה רבנו אמר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבכל הדורות, בכלל ובפרט עם רבי נחמן מברסלב. עכשיו זה, מה זה? איזה המצאה הזאת? איפה כתוב שמשה רבנו עשה, חיבר וקישר את עצמו עם רבנו? אז באמת זה כתוב. זה כתוב. הרי זה כתוב. מה הדיבור הראשון שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ערף ממני באשמידם. אמרנו את זה קודם. אם תיסח אתה אתה, אם אתה סולח להם, אתה ואני הסתדרנו. ואם אין, מכני נא מספרך שכתבת. וזה באמת פלא גדול, באמת זה פלא גדול. לוקחים את ארבע המילים הראשונות. ואם עין, מכני נא. ניקח את המילה נא, ונלך אות אחרי אות אחורנית. מה זה אות אחרי אות אחורנית? אפשר לראות את זה? בלי דילוגים, בלי קומבינות כאלה, כל מיני צירופים. אות אחרי אות אחורנית. מה יוצא? אני נחמן. עכשיו יבוא מישהו יגיד, אולי זה מקרה, למרות שאסור להגיד על התורה חס ושלום שזה מקרה. אבל יגיד, יבוא ספקן. אז שימו לב, אני כתוב שם, אני נחמן. אז בוא נלך לראשי תיבות. ואם עין, מכני נא מספרך. שימו לב, יש פה עכשיו לקחנו חמש מילים של אותם מילים. ואם עין, מכני נא מספרך. אתם יודעים מה ראשי תיבות? מה אמרנו? מה כתוב באחורנית? אני נחמן. מאיפה? מאומן. ראשי תיבות, מאומן. בדיוק יוצא ראשי תיבות, מאומן. מה כתוב בפסוק הזה? אני נחמן מאומן. זה פה מיד משה רבנו שראה את כל הנשמות, זה כתוב בגמרא, ראה את כל הנשמות הסוף כל הדורות, הוא הבין, אני חייב להתחבר עם רבי נחמן מאומן. הוא ואני ביחד נמתיק את כל הדינים על עם ישראל. וזה באמת פלא גדול. עכשיו, אם נשאל שאלה, אם כך, למה כתוב את השם של רבנו אחורנית? למה כתוב, ואם עין מכני נא, אמרנו ללכת עוד אחרי עוד אחורנית. אני נחמן אחורנית. אז נגיד לכם, גלה לכם שזה סוד מאוד גדול הדבר הזה. למה זה כתוב אחורנית? כתוב, רבנו הארי הקדוש גילה בזה סוד גדול. ידוע, כל צדיק שהיה בעולם הזה, אחרי פטירתו, ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא למעלה באותה בחינה של עבודה. אז אומר רבנו הארי הקדוש שכל צדיק שהיה בעולם אחרי פטירתו ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא למעלה כפי שעבד אותו בחייו. כמובן, הרבה יותר ברוחניות, הרבה יותר
במקום גבוה, אבל העבודה של הצדיק שהוא עשה פה למטה, הוא ממשיך אותה למעלה. כמו נותן דוגמה, רבנו ארי אומר על בניהו בן יהוידע, שהציון שלו נמצא בכניסה לצפת. זאת אומרת, בניהו בן יהוידע כל ימי חייו היה עושה כוונות וייחודים. אומר, ועד היום, אומר, ראש לכל המכוונים והמייחדים בכל הדורות, זה בניהו בן יהוידע. ככה כותב רבנו ארי. אז כל צדיק אחרי פטירתו, ממשיך ועוסק בעבודתו למעלה, כפי שעסק בחייו. אבל מכיוון שהוא כבר עבר את כל הניסיונות, את כל המעבר של העולם הזה, כמובן שהעבודה שלו עכשיו הרבה הרבה יותר מהירה. אז זה ידוע, זה דבר ידוע. אבל אומר רבנו ארי, אומר, ובאמת, כל הנשמות של הצדיקים, גם לפני שהם באים לעולם, הם גם כן פועלים את הפעולה שלהם. לא רק אחרי שהם באים לעולם. אמנם יש הבדל בין הפעולה של הצדיק לפני שהוא בא לעולם, אחרי שהוא בא לעולם, כי אחרי שהוא בא לעולם, בזכות שהוא עבר את העולם הזה עם הניסיונות, עם המלחמות, הוא יותר יכול לפעול, אבל כבר לפני, עוד לפני שהוא בא לעולם, הפעולה, הנשמה שלו, מה שהיא צריכה לפעול בעולם, כבר למעלה, בעולמות הרוחניים העליונים היא כבר פועלת. דוגמה לדבר, ראיה לדבר, שהגמרא אומרת שמשה רבנו ראה את כל הדורות וראה את רבי עקיבא דורש בכתרי תורה, סודות תורה, והוא אמר על רבי עקיבא, כשהוא ראה אותו, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, כזה אדם גדול בתורה, תיתן את התורה על ידו, לא על ידי, כידוע. זה גמרא במסכת מנחות. הרי זו שאלה, איך משה רבנו ראה את רבי עקיבא מלמד תורה, שרבי עקיבא עדיין לא בא לעולם בכלל? זה היה בהר סיני, הוא ראה את רבי עקיבא. רבי עקיבא בא 2,000 שנה אחרי זה לעולם. איך הוא ראה את רבי עקיבא? הוא ראה אותו מצד הנשמה שלו. הוא ראה את כוח הנשמה של רבי עקיבא, שכבר פועלת פעולה עוד לפני שהיא באה לעולם. זה, ויש עוד כמה דוגמאות לדבר הזה. אבל כל מה שהצדיק יכול לפעול בעולמות הרוחניים העליונים לפני שהוא בא לעולם, זה נקרא בבחינת אחוריים. ומה שהוא יכול לפעול אחרי שהוא בא לעולם, זה נקרא בבחינת פנים. כי פנים ואחוריים, בתורת הסוד, זה תמיד מדרגות בפעולת הצדיק. אז כל מה שהצדיק יכול לפעול, בגלל שעדיין הוא לא בא לעולם, זה בבחינת אחוריים. אז זה הסוד, למה כתוב את האותיות של רבנו אחוריים. אני, נחמן, כתוב אות אחרי האות אחורנית, כיוון שרבנו עדיין לא היה בעולם, אז זה היה הרי במתן תורה, עדיין לא היה בעולם. כל מדרגתו אז הייתה רק בבחינת אחוריים, ולכן הוא כתוב אחורנית. אבל רואים מפה דבר נורא, שרבנו היה עדיין כל הפעולה שלו עדיין הייתה בבחינה היותר פחותה ביחס למה שהוא פועל היום, שהיום זה נקרא פנים ואז זה נקרא אחוריים. כבר בבחינת אחוריים משה רבנו היה צריך את רבנו כדי להמתיק את הגזרה מעל עם ישראל. עכשיו שרבנו כבר פועל את הפעולה בבחינת פנים, אז בוודאי ובוודאי שאין שום יוש בעולם כלל. אם משה רבנו בהר סיני יחד עם רבנו הצליח להמתיק את האבון של חטא העגל, בוודאי שמשה רבנו יחד עם רבנו היום, בוודאי השנה הזאת ברחמים ובחסדים יגאל את כל עם ישראל. עכשיו רק בקשה, אם אפשר לחזק ולעזור לקחת דיסקים להפצה, דיסקים וספרים להפצה. היום הייתי באיזשהו מקום, היה שם הטלוויזיה פתוחה, אז ראיתי שיש הפצה בטלוויזיה. אני לא יודע אם אתם רואים טלוויזיה, אבל יש הפצה בטלוויזיה. אתם יודעים מי עושה הפצה שם בטלוויזיה? יש איזו חבורה של השין דלדים, שכל מה שהם עושים זה הם עושים הפצה. זה צריך לדעת, יש להם טכניקת הפצה מאוד מיוחדת. כמעט רוב הפעולה שלהם זה הפצה. אנחנו כדי לבטל את כל הקליפה בעולם, צריך לדעת, אחד, יש כמה, בוודאי כמה וכמה דברים. אבל אחד הדברים החזקים ביותר לבטל את כל כוחות הטומאה בעולם זה כפשוטו לעסוק בהפצה. לכן, בעזרת השם, אנחנו מקווים מאוד שמה שהגמרא אמרה, מוצאי שביעית, משיח בן דוד בא, יתקיים כבר עכשיו. בשביעית, אנחנו בשנה שביעית, יתקיים בן דוד בא, וצריכים לעזור למשיח. אחד הדברים זה לחזק את ההפצה. אז כל אחד, אחד המרבה, אחד הממית, כל אחד מה שיכול לקחת, עם דיסקים, עם ספרים, לעסוק בהפצה, תבוא עליו הברכה.